XLH, או בעברית רקחת העצמות, היא מחלה גנטית נדירה, הגורמת לילדים שלוקים בה לפגיעה קשה בעצמות, עיכוב בגדילה ועיוותים קשים בגפיים התחתונות. עד היום לא היה למחלה מענה רפואי ישיר, אלא שתרופה חדשה מביאה בשורה אופטימית לילדים החולים במחלה, וכמובן להורים שלהם. היום נדבר על כך עם בני נקש וילדיו החמודים שנמצאים פה באולפן, ועם דוקטור לאוני צייטלין שמטפל בילדים האלו. בוא קצת תספר לנו מהי המחלה הזו. המחלה היא נדירה, מצד שני היא הכי שכיחה מצורות רקחת, זאת אומרת רקות העצמות תורשתיות שונות. התדירות שלה בעולם כולה ובארץ אמור להיות דומה בערך 1 ל-20 אלף. בארץ ידוע על בערך 60 חולים, חצי ילדים, חצי מבוגרים. כנראה שיש יותר מקרים שלא מאובחנים. וזה מחלה תורשתית? זה מגיע מאחד ההורים? זה מחלה תורשתית, או שבמקרים מסוימים יכולה לבצר מוטציה חדשה. עכשיו יושב פה בני עם הילדים החמודים שלו. מתי אתם מבינים שיש בעיה וצריך לבדוק להתחיל טיפול של הילדים? מה שקורה זה שלאימא יש את המחלה. דוקטור לאוני צייטלין טיפל באימא לפני שהילדים נולדו, ובגיל 3 חודשים הם עשו בדיקת דם פשוטה, ולפי התוצאות עלינו על זה שלשני והרל יש את המחלה. שני, את היום בת? 8. מה, איך זה מפריע לך בחיי היום-יום? זה משהו שגורם לך לא לעשות דברים אולי בבית ספר? אני מפספסת שיעורים בבית ספר, ואז יש לי שיעורי בית. אני צריכה לשאול את החברים אם היו שיעורי בית. והחברים בכיתה יודעים על המחלה שלך? כן. ואיך הם מגיבים? הרבה שואלים אותי, מה זו רקחת? כן. ומה את מסבירה להם? אני אומרת להם שרקחת זו בעיה בעצמות, שהעצמות רכות, ואני צריכה לקחת זריקה בשביל שהעצמות יתחזקו לי. כן. איך זה משנה את ההורות? הטיפול הקונבנציונלי, אנחנו התחלנו אותו בגיל סביבות 50 שנה, שזה היה צריך לתת כל יום, כל היום, סביבות 4-5 כדורים ביום, לפי מינונים שונים, לפי גדילה, וזה אומר שמגיל 50 שנה היינו צריכים להתעורר באמצע הלילה, לרקח איזו תרופה, לעשות את זה, כי הם לא יכולים לאכול את הכדור שלהם. עכשיו זה מצחיק אותך, אני בטוח שכשהיית צריכה לקחת את זה, זה לא כל כך... אנחנו היינו מערבבים את זה עם מי סוכר וכל מיני דברים, ואז הם היו צריכים לשתות את זה מגיל 50 שנה, כן. ימים ולילות, ואחר כך, כשהם גדלים, אז בגני ילדים, עם הסייעות ועם עם הגננות, ואחר כך עם הבית ספר, להביא אישורים, כי הם צריכים גם בבית ספר לקבל את הכדורים האלו. ברור. זה, דוקטור, זה הטיפול שבעצם הסטנדרטי שקיים? הטיפול הסטנדרטי שקיים, הוא נועד לפצות על חוסר זרחן בגוף, שזה בעצם סיבה למחלה. בגלל שזרחן יש לו נטייה לברוח בכליות מהר מאוד, המתן זרחן צריך להיות הרבה פעמים ביום בשביל שאיכשהו שזרחן ייכנס לעצם. הטיפול הקונבנציונלי בזרחן, טיפול תחלופי, הוא לא מתקן את הפגם בצורה מלאה, הוא לא מתקן למשל רמות זרחן בדם, אז הוא מעלה מדי פעם את הזרחן ואז הוא מהר מאוד יורד. כן, ואז אחרי שנים, עשרות שנים, שבעצם לא היה מענה לטיפול בסיסי בשורש הבעיה של המחלה, מגיע הטיפול החדש, מדובר בזריקה? מדובר בתרופה שניתנת בזריקה תת-עורית, זריקה שהכי פחות כואבת, המחת הכי קטנה, למרות שהיא קצת כואבת, כמו שילדים יודעים, אבל זה פעם בשבועיים, זה לא כל יום, זה זריקות באמת קלות יחסית. התרופה החדשה, זה נוגדן שהוא מנטרל בדיוק את ההורמון, השורש של הבעיה הזאת, וכמובן התופעות חיוביות של הטיפול הרבה יותר טובות מהטיפול הקונבנציונלי שהוא רק מחליף חלקית את הזרחן החוסר. בטיפול החדש אנחנו רואים, כמו שבצילומים שמאחורינו, שיפור ניכר ברקחת שהייתה קיימת לפני
תחילת טיפול חדש, mm-hmm. על טיפול הישן, הרקחת עוד לא התרפא, כמו שאתם רואים, ליד הסיכות, כמו פה פתוח, זה איזשהו חור בלוחית צמיחה שלא צריך להיות, והוא נמצא אצל ילדה בת 11, פה במקרה הזה, שקיבלה טיפול קונבנציונלי במשך 5 שנים בערך, ופה, בצילום שמאחוריי, אתם רואים ש4 חודשים של טיפול חדש, בעצם סגרו את הפה הפתוח כמעט לגמרי, זאת אומרת, יש ריפוי מצוין של הרקחת ב4 חודשים. זאת אומרת, אנחנו מדברים ממש על לא רק הפסקה של הידרדרות המחלה, אלא גם ממש שיפור? הקצב גדילה של הילדים האלה על טיפול החדש משתפרת משמעותית בהשוואה למצב הבסיסי. העיוותים, אנחנו עוד לא יכולים להוכיח, כי זה תקופה קצרה מדי בשביל לתקן עיוותים 4 חודשים, אבל יש לי ילדה שאני מטפל בתרופה חדשה במשך שנה, ושם אני כן ראיתי שיפור בעיוותים. ובני, הילדים, אני מבין, משתמשים בזריקה החדשה? קודם כל, אנחנו צריכים לדאוג 4 פעמים ביום, 5 פעמים ביום, לתת את התוסף. לא צריך לשתות יותר באמצע הלילה. לא באמצע הלילה, זה לבוא פעם בשבועיים לקבל זריקה, לסיים, וזהו. זאת אומרת, ציינו עכשיו שבועיים, אנחנו רגועים, לעוד שבועיים לבוא ולקבל את הזריקה. כמה זמן אתם כבר על הטיפול? אנחנו 3 חודשים, אני יכול להגיד לך שביום 5 האחרון, כבר מדברים על צילום יום 5 האחרון, עשינו צילום אחרי 3 חודשים, הייתה התרגשות מטורפת. למה? כי ראינו, רואים את זה ממש בבירור, הטיפול שנעשה ב3 חודשים בעקבות הזריקה, זה מטורף כאילו, ממש ממש. שני, את מרגישה את השינוי בטיפול? אבל את מרגישה? כן. ומה איתך, הראל? אתה לא דיברת. אתה משחק כדורגל? כן? זה משהו שלא היה בטיפול הקונבנציונלי. באמת? טיפול הקונבנציונלי היה המון בעיות, המון כאבים. הוא לא היה יציב. כן. הוא המון נפל. היה לו קשה לבעוט בכדור, והיום הוא כבר אפשר לראות את השיפור שהוא משחק כדורגל, רץ הרבה פחות כאבים. אפילו יש לו כאבי גדילה שלא היה לפני זה. זאת אומרת, זה כבר מרגישים את את ההשפעה של התרופה. חברים, בואו רק נקווה שאתם יודעים, התרופה הזו נמצאת על שולחן ועדת הסל, נקווה ש... שהיא תיכנס לזה, מאוד מאוד חשוב לנו. יקרה נס. תודה רבה שהגעתם לאולפן, רק בריאות. תודה לך. תודה. עד כאן, להתראות.